פגישה משולשת בין נשיא רוסיה ולדימיר פוטין, נשיא טורקיה ארדואן ונשיא איראן רוחני התקיימה היום באנקרה. הפגישה עסקה בסוריה ובשלוש המעצמות המעורבות באיראן, רוסיה וטורקיה. מוטי קידר, אנחנו שוב נאמר לך שלום, דוקטור מוטי קידר. אז... טוב, רק שואל, האם כן. יוטיוב יעלו ליוטיוב את הסרט איך שיורה על... לאנשים בראש בתוך מתי יוטיוב? אבל זו שאלה מעניינת. כן. אז כן, דוקטור מוטי קידר, פסגה משולשת בתוך שנייה כבר, בתוך כמה חודשים, כל אחת מהמדינות מנסה לשמור על האינטרסים שלה בסוריה? פה מדובר בשלושה בזים שחגים מעל גופה של מה שפעם היה סוריה, וכל אחד רוצה לנגוס ממנה חלק יותר גדול על חשבון האחרים. סוריה כמדינה לא מתפקדת כבר 7 שנים. התחלנו במרץ 2011, אנחנו היום באפריל 2018. כן. זאת אומרת, יותר מ7 שנים שהמדינה הזאת הולכת רק במסלול של הידרדרות. כן, ועכשיו שהנשיא טראמפ הודיע על כוונתו לצאת מסוריה אחרי ניצחון על דאעש, אולי זה עוד יותר מדרבן אותם. הוא כבר חזר ממנו, הוא כבר, כן. גם הוא למד ממנהיגים אחרים איך לשנות את ההחלטות בתוך, בתוך יממה אחת. זו אופנה, זו אופנה. וזה טרנד. כן. רק חמור לא משנה את דעתו. ודאי למה? רק כן, למרות, למרות, למרות שדוקטור קידר, כל אחת מהמדינות תומכת בצדדים יריבים, רוחני מגבי את אסד וארדואן את המורדים. תראי, בסופו של דבר הם חושבים על האינטרסים שלהם. איראן רוצה להביא לסוריה שיעים מאיראק, מאיראן, מאפגניסטן, בשביל להחליף את האוכלוסייה, להחליף את העם. פעם מישהו אמר את זה גם פה, בסוריה זה קורה. וקורה, מה שקורה שם זה טיהור אתני. זורקים את הסונים, מביאים שיעים כדי שלא יהיה סיבוב שלישי. כן. כי מה שקורה היום זה כבר סיבוב שני, הקודם היה בין 76 ו-82. למה? כי הסונים לא אוהבים את העלווים. כן. אז עכשיו מביא שיעים שיובאו אותם יותר. זה מה שאיראן רוצה. רוסיה רוצה נתח סוריה שלה על הים, בשביל לשלוט על הים, בשביל לשלוט על החוף, נמלים וגז שיש לסוריה בים כמו לנו. וכמובן טורקיה רוצה את הצפון, וכבר זה ארדואן מכריז על כך שהוא... מספח את אפרין. סיפוח, לא גולן, סליחה. סיפוח אפרין. אז אתה מעריך ש... הוא למד את זה ממישהו. אתה מעריך שסוריה לקראת חלוקה? סוריה מחולקת. בפועל היא כבר מחולקת. יש שם נשיא שהוא בכאילו שולט על המדינה. פה ושם יש לו כמה פעולות לעשות. השאירו לו משהו לעשות, כמה פירורים. אבל המדינה מחולקת. אל תשכחי שיש גם אזור של ידי הקורדים בצפון מזרח. ואמריקאים, שגם הם, so far, הם שם. מה יהיה? אף אחד לא יודע, אבל תשכחי שיש עוד כמה ציונים שכבשו כבר לפני 50 שנה חלק מסוריה, כך שבסך הכל סוריה היא לא בדיוק מדינה. ואם באמת דיברנו על ארדואן, גם היחסים, המשבר ביחסים בין ישראל וטורקיה מעמיק, עם חילופי הדברים בין ראש הממשלה נתניהו לארדואן, לאן היחסים הולכים מכאן? יותר גרוע. למה? טורקיה חזרה בתשובה. אחרי הקמליזם שהיה שם משנות ה-20, טורקיה כבר מ-96, מאז שנבחר ארבקן, המורה של ארדואן, והוא הגיע לשלטון ב-2002, כבר מאז, כבר 16 שנה, בן אדם שולט על המדינה, פעם כראש ממשלה, פעם כנשיא, וכל פעם הוא ממציא תפקידים אחרים עם סמכויות חדשות, העיקר להישאר בשלטון, ולהחזיר את טורקיה לתקופה האוטומנית, עם ההגמוניה שלה על כל האזור הזה, זה מה שבן אדם רוצה. כן. מה שמפעיל אותו זה האיסלאמיזם, שמחבר אותו עם חמאס מצד אחד, עם האחים המוסלמים מצד שני, נגד סעודיה, יחד עם קטאר, וככה את מקבלת את מה שקורה היום, זה לא במסלול טוב למחלטה של ישראל? כן, כשאני רוצה באמת תגובה קצרה מכם הפרשנים שלנו, באיזשהו מקום משבר היחסים הזה בין טורקיה לישראל, מעלה את השאלה איך ארדואן ממשיך להתקבל בעולם כמנהיג לגיטימי, מדינה מערבית, הוא כובש את אפרין, ממשיך לטבוח בקורדים. כובש שליש מקפריסין. ממשיך לטבוח בקורדים, כמו שאומר פה דוקטור קידר, כובש גם את שליש מקפריסין, ובכל זאת מתקבל בעולם כמדינה מערבית לגיטימית. אפשר גם לשאול את זה למשל על איראן, בזמן אובמה, שאיראן התקבלה ואנחנו מדיני ג'אד באותו זמן, התקבל בעולם ובשם המדינות, חוץ ארצות הברית, במדינות המערביות. העולם לא לוקח, לא מתרגש מההיבט הטוטליטרי או הרודני של המנהיגים האלו. העולם זה אינטרסים, ברור שהוא יתקבל טוב אצל פוטין, כי אתה יודע, התפיסה שלהם של זכויות אזרח היא בערך, קידר יתקן אותי, דוקטור קידר, אם אני טועה, היא בערך זהה. אבל בשאר המקומות יש להם עימותים עם האיחוד האירופאי המשותף, והם לא מתקבלים כל כך טוב בצד מדינות המערב, וגם אנחנו דרך אגב, נכון, אולי יתקן אותי אם אני טועה, עדיין חברים בברית נאטו, עדיין יש מאזן אינטרסים, עדיין יש שיתוף פעולה ויחסים בינינו לטורקים, ו...
תקן אותי אם אני טועה, דוקטור קדר, אתה לא היית מציע להיכנס למלחמה ולעימותים איתם כוח גדולים, הם עדיין חשובים לנו. עדיין יש שיתופי פעולה בעולם הכלכלי. הבגדים שאנחנו לובשים, רובם היום יוצרים בטורקיה. האוכל שאנחנו אוכלים, אפילו כשר לפסח, מיוצר בטורקיה. אבל זה לא הסיפור. הסיפור הוא שהעולם המערבי, טורקיה או ארדואן אוחז אותו באיבר מאוד מאוד רגיש. קוראים לזה אינצ'רליק. אינצ'רליק זה שדה תעופה מאוד גדול בדרום, מערב, טורקיה, שכל התכנונים של נאטו לגבי איראן, לגבי מרכז אסיה, לגבי הכל בנוי על אינצ'רליק, שדה התעופה אדיר ענק, שהאמריקאים היו משגרים ממנו את ה-U2, אתה זוכר את פאוורס שנפל בשנות ה-60 מעל ברית המועצות? זה היה מהבסיס הזה אינצ'רליק. והם פוחדים שארדואן הזה יתעצבן עליהם יום אחד, כי מישהו יגיד משהו או יעשה משהו, ויגיד להם תעופו לי מהעיניים ותשאירו את אינצ'רליק בשבילי. ומזה הם פוחדים. כן, דוקטור מוטי קידר, תודה רבה לך. לבריאות.